יואב השובב. בוי. יואב השובב. יאללה, משוחרר. שוחרר. שחרר. היידה. יאללה, שחרר. הופה. או שיט. יואב השובב. יואב השובב. יואב השובב. איך הוא דורס. איך הוא דורס. איך הוא דורס. יואו. תראו את יואב. יואו, איך הוא מתרחק. יואו. או שיט. לא מאמין. סע. יש. דווקא הרבה יותר טוב. כן. לא, דיברתי עם עצמי. אמרתי לשחרר. יאללה, שחק אותה. שחק אותה, שחק אותה. מה שחק אותה? מה שחק אותה? כל הזמן מפריע לי פה, מה שחק אותה? יאללה. הופה. זהו. אין זונה.